להתייחס למה שהיה שלשום, שנרצחה אישה צדיקה וכל עם ישראל צדיקים. אין פה שאלה, בוודאי שצריך לחוש ולהרגיש הרבה מאוד צער, עוגמת נפש וכו', בלב. אבל בלב, ולא בגלוי. למה לא בגלוי? לא בגלל שיש עניין להסתיר את עולמו הפנימי בדברים כאלה. אמנם מי שבא לניחום אבלים אצל יקים, הוא רואה שהם לא מחצינים רגשות. זה לא שאין להם, אבל רגשות זה לא משהו שעושים הצגה. אבל פה זה לא אבל אישי, זה אבל לאומי. כמו תשעה באב, תשעה באב קטן. אז למה לא לבטא רגשות? כי צריך לדעת שלטרור אין כוח ממשי. באף מדינה בעולם, בכל ההיסטוריה, טרוריסטים לא הצליחו לכבוש מדינה. בוודאי שכוח של צהל הוא לאין ארוך יותר פי אלף, פי מיליון. אז בשביל מה הטרור עושה את זה? כדי לצער, כדי לייאש, כדי לגרום נזק פסיכולוגי ולהטריד. ואז אנשים בסוף נשברים פסיכולוגית והם נכנעים לדרישות הטרור. כלומר, הטרור הוא מלחמה פסיכולוגית. ולכן, אם אתה מגיב בצער, בבכי וכו', הטרוריסטים משפשפים ידיהם בשמחה ויעשו עוד ועוד. יוצא שכל הבוכים ברבים, שלא במתכוון חלילה, מחזקים את הטרור. וכל העיתונאים שמדווחים בריחות עם תמונות, עם רעיונות, עם צילומים, עם, הם מסייעים לטרור. שלא בכוונה חלילה. טרור שאינו מדווח בתקשורת, שאינו מתוקשר, אינו טרור. ולכן במדינות שיש צנזורה על התקשורת, כגון רוסיה, אף אחד לא יודע על הפיגוע טרוריסטי שהיה, ולכן אין טרור, כי הוא לא מתוקשר. לכן זה מזכיר את השיר של האצ"ל, של הלח"י, חיילים אלמונים, אם אחד יהרג, נקבור אותו בלילה בלט, שאף אחד לא יראה. ולמחרת, עשרה יתפסו מקומו. זה מזכיר שירת קינת דוד על שאול. פן תעלוזנה בנות פלישתים וכו' וכו'. אל תיתן להם לעלוז, יעשו שוב. לכן צריך לבכות, אפשר לבכות פה בישיבה, אבל לא לבכות בורח מתוקשר
ובוודאי לא לעשות הפגנות ודברים כאלה. יחד עם זה צריך לדעת שהטרור בארץ, הרצח, הוא מועט מאוד לעומת מדינות אחרות. בכל המדינות שבעולם יש רצח. למשל בארצות הברית, 50,000 בשנה. ובדרום אמריקה, אני לא סופר. סופרים את זה בנרצחים ל-100,000 תושבים. שתי אמריקות, 13 ל-100,000 תושבים. אירופה, 3. ממוצע עולמי, 5.6. ארץ ישראל, 1.8. ומתוך ה-1.8, יותר מ-90% זה לא טרוריסטים. זה 3. מאפיונרים, עולם תחתון. 2. מריבות, שכנים וכו'. אפילו אחד פעם רב עם השני על החנייה הרג אותו. 3. בעל שהורג את אשתו. מתוך כל הנרצחים, הטרור זה 0.5%. זה לא מנחם. גם אחד שנרצח, הלב שותת דם. אבל לפני שבוכים שכל המדינה הזאת לא מתנהלת נכון, צריך לתפוס את הדברים בפרופורציה. זה מזכיר לי שלפני כמה חודשים בפריז נשים עשו הפגנה בלתי חוקית, פיזרו אותם, אבל עד אז הספיקו לומר, למה אתם כל כך מתרגשים מהקורונה? ולא ממאה שכל 7.5 דקות אונסים אישה, וכל 25 דקות רוצחים אישה. כמובן, זה לא בא זה על חשבון זה. אלא, דבר הוא נכון, שהתרגשות האדם היא סלקטיבית. למה אתה מתרגש יותר מטרוריסט שהרג יהודי, מאשר בעל שרצח את אשתו? מי יותר נבלה? מה יותר מזעזע? אלא, הרגש שיש לו נתיבים משלו, הוא לא שואל שאלות. גם מריבות שכנים והורגים אחד את השני, זה מזעזע, מה זה הדעה, עד כדי כך. פעם שואל אותי שוטר, אם מזמינים אותי שבת למריבת שכנים, לבוא בחילול שבת? אמרתי, ודאי, יכול להיגמר ברצח. מה, אתה לא יודע? אמר, ודאי אני יודע. כמה פעמים הייתי וזה נגמר ברצח? אז אתה שואל אותי, כל זאת שבת. אמרתי, אל תשאל אותי, תשאל רב המשטרה. שאלתי, מה אמר? מחלל שבת. אז אמרת, גם שואל אותי. יש לי להיות בטוח, טוב. תהיה בריא. זה יותר מזעזע. ואפילו העולם התחתון. מה זה עולם תחתון? מה, בשביל זה הקמנו מדינה שיהיה פה עולם תחתון? שהגויים הם עולם תחתון, תמיד ידענו. אנחנו פה בארץ. עולם תחתון. זה מזעזע. אבל הזעזועים של האדם, הרגשיים, הם לא מסודרים על פי השכל. גם התגובות לא מסודרות על פי השכל. אתה חושב שאם תעשה על זה הפגנה, או תעשה הפגנה על הנער שאומרים,
שדרס אותו שוטר וכו'. זה יפתור את הבעיה? לא. זה כדי להוציא עצבים. אבל זה לא מועיל כלום. מתי עם הפגנה מועילה? אם יש בעיה חמורה, והעם אינו מודע. עושים הפגנה שיהיו מודעים. פה מישהו לא מודע שיש טרוריסטים? פה מישהו לא מודע שלפעמים המשטרה היא אלימה? איפה אתה חי? על הירח. אז בשביל מה זאת הפגנה? כדי שאני ארגיש טוב שעשיתי משהו. אבל בשביל לא עשיתי כלום. זה שיטה נוצרית. התורה אומרת צריך לעשות מצוות. זה מביא קדושה. אבל זה הכבדה. עובדי עבודה זרה אומרים לא לעשות מצוות. אז הם מרגישים זבל. הנצרות אמרה, אנחנו נמצא דרך שאדם לא יקיים מצוות, כי זה הכבדה, וירגיש כאילו הוא מקיים מצוות. על ידי מה? על ידי חוויה. חוויה. אני לא חייב להושיט לחי אם נותנים לי סטירה, אבל אני חייב לומר. ולומר זה חוויה. וכמובן, הרבה נדבקו מזה במערב וגם אנחנו. לכן, לצערנו, צריך להיות ריאליסטי ולדעת שבכל העולם יש טרור. אמר פעם רמטכ"ל אחד, אני לא יכול להבטיח לכם שלא יהיו פיגועי טרור, אבל אני יכול להבטיח לכם שמי שיעשה את זה ישלם ביוקר. וככה המציאות. כשהיה בספורטאים במינכן פיגוע, המוסד איתר את כל הרוצחים וחיסל אותם. לקח שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חיסל. אם כן, יש פחות טרור פה מבכל מדינה בעולם. איך זה הנס הזה? הנס הזה נקרא צה"ל, משטרה, משמר הגבול, מוסד, שבק, ועוד ועוד. פעם אמרו לי, בוא, אתה מוזמן הכנסת ספר תורה בימם. יחידת משטרה מיוחדת. אלה לוחמים ברמה על בינלאומית. אמרתי, אין לי זמן, אין לי כוח, אין לי. אמרו לי, בוא, בוא, בוא. לא רוצים להזמין מישהו אחר. אותך מסכימים. טוב, אני אבוא. באו שניים לקחת אותי בג'יפ. אמרו לי, אתה זוכר אותנו? אמרתי, קצת. למדנו במכינה. ברוכים איתי. כל שנה מתייצבים 900 להתקבל בימם, מקבלים 15. אמרתי, אתם עושים תרגילים משותפים עם אמריקאים? כן. ומה אתם לומדים מהם? כלום. הם לומדים, הם באים ללמוד מאיתנו. אנחנו יותר טובים מהם. כמובן, מכשור אלקטרוני הם יותר טובים. אבל איכות הלוחם, אנחנו יותר טובים. אי אפשר לתאר את המיומנות של הימם, ועוד הרבה כוחות. אגב, כשנסעתי לשם, חשבתי למצוא שם בריונים גבוהים, כתפיים רחבות, משקפיים שחורות, מבט אלכסוני. לא, חבר'ה, רזים, או שמנים לא משנה. עם חולצות טריקו, חלק עם כיפה, חלק בלי כיפה, אבל כולם נשקו לי את היד. זה ימם זה? נשק את היד? נו באמת, ביישו. טוב, הקיצור, לא לשפוט אנשים
על פי המראה החיצוני, אוקיי? היה פעם תלמיד בישיבה, אחר כך הוא עלה יד בצבא הרבה זמן, היה מפקד ה... שחרת איזה נקרא, סיירת ימית, איך קוראים לזה? מה? שלפת. שייטת. שייטת, שייטת. והם חיסלו את האונייה מרמרה, חיסלו שם טרוריסטים. והייתה שרה בזאת הקהל, טלפנתי אליו, אמרתי יישר כוח. אבל אתה לא יודע שהורגים טורקי אחד, נחים. עוד טורקי, נחים. ואתם הרגתם 8 טורקים בבת אחת. אמרתי, טוב, טוב, פעם הבאה אזהר. עכשיו הוא תת אלוף. הולך, ואזרחי רגיל. שואלים אותו, מה אתה? אני מלאך, מלאך. התכוון בחטא, גם בחטא. קוראים לו אלבז, אלבז. בקיצור, לא לשפוט אנשים לפי מראה החיצוני. אם כן, עובדים יפה במדינה הזאת. אבל אי אפשר לאטום 100%. אין מה לעשות. אז יש אנשים אומרים, תראה, הנוער, שיש לו צער ועצבים צודקים, האם אם המדינה לא יכולה לעשות יותר, אנחנו נעזור. אנחנו נזרוק אבנים על ערבים וזהו. נגיע להם. אתה לא יכול. בגלל כמה סיבות. א', לא כל הערבים רוצחים. יש גם ערבים ישרים. יש גם ערבים ששונאים יהודים, אבל הם לא ירצחו. ולא יסייעו לרוצח. יש גם כאלה שהם ישרים. איך אתה יודע מי? פעם היה ערבי סנדוקה. הוא אמר בטלוויזיה, מוטי, חבר שלי, אם אני רואה ערבי רוצה להרוג את מוטי, אני הורג את הערבי. העיז לומר את זה בטלוויזיה. כשיש פיגוע, ערבים באים לדווח מרצונם. לא בגלל שהם ציונים, אלא בגלל שהם רוצים שקט. א', אם כן, לא כל הערבים רוצרים. אתה לא יכול לשים שלט, ערבים שווה רוצרים. לא נכון. אתה יכול לומר, טרוריסטים. לא, מוות לערבים. לא, אתה יכול לכתוב, מוות לטרוריסטים. זה כן, זה כן. בית, כשיש מדינה, היחיד לא יכול לעסוק בביטחון. בשביל זה יש מלך, יש מלכות, יש ממשלה, יש צבא. אדם פרטי לא יכול. במיוחד שאת התוצאות, מהתוצאות, כולם סובלים. היה פעם אדם אידיאליסט בספרד, הרג את האינקוויזיטור הגדול, שקויה. אבל הנוצרים עשו פוגרום והרגו 30,000 יהודים. כלומר, אתה לא לבד על פני כדור הארץ. אם אתה עושה דבר שיכול להיות לו השלכות על אחרים, אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה. אתה צריך לבקש רשות מאחרים. לא רק בארץ, אלא גם באנגליה. לא מוצא חן מה שקורה באנגליה, סע לצרפת. אבל שם אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה, בענייני ביטחון, כי זה נוגע לכולם. אולי תזרוק אבנים, אז הם יזרוקו עלינו אבנים. הם ממילא הם זורקים. כן, אולי יזרקו יותר. אולי כן, אולי לא, לא יודע. אתה לא יכול ליזום דברים מרצונך. אחרי שיש מדינה, וגם לפני קום המדינה,
כי אתה עושה מעשה גבורה, ואחר כך כולם משלמים. אז מה עשית בזה? גם צהל עצמו, הוא לא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה. הוא מוגבל על ידי הסכמים בינלאומיים, שהוא חתום עליהם. ואם אתה חותם על הסכם, אתה חייב לקיים. אם לא, אל תחתום. כמו יהושע בן נון, חתם הסכם עם הגבעונים, עמד בהסכם. הלך להילחם. אמר שמש בגבעון דום. חייבים לכבד אמנות והסכמים. לא מוצא חן, תבטל את ההסכם. ויש בזה גם היגיון. אם אתה מתחייב בהסכמים, גם אחרים, לאו דווקא הערבים, אלא מדינות אחרות. מדינת ישראל היא עדיין זקוקה למדינות אחרות. עד אשר יבוא משיח יכבוש כל העולם. אז כולם יהיו תלויים בו. אבל עוד לא יהיה משיח. ואנחנו לא יכולים להיות מדינה אוטרקית. מה זה מדינה אוטרקית? מדינה שמסתדרת לבד. אנחנו לא יכולים. לא מבחינה כלכלית, לא מבחינה צבאית. אנחנו קונים אוכל מחוץ לארץ. אפילו לחם, זאת אומרת חיטה. חיטה במחוץ לארץ. מה, אין פה חיטה בארץ? זו חיטה קשה, שאפשר לעשות יטריות ודברים כאלה. חיטה בארץ. ועוד הרבה דברים. הם לא צריכים אפילו ללחם. מפסיקים יבוא ירקות, פירות, חיטה, ואנחנו גמורים. אמנם יש לנו רזרבות. הרבה רזרבות. של חיטה ושל אבקת חלב. טוב, אבל יום אחד היא גמורה רזרבות. במלחמת יום הכיפורים היה בלתי נעים. נגמורה לנו התחמושת. נשק לא, תחמושת כן. האמריקאים עשו גשר אווירי, הביאו לנו תחמושת. בלי זה מה היינו עושים? בלי זה ודאי היינו עושים. חימשנו טילים גרעיניים. יש לנו טילים גרעיניים. אמנם רשמית אנחנו לא מודים בזה. ואם תחפש בגוגל וזה, אין במדינת ישראל, אין נשק גרעיני. אבל כל אומות העולם יודעות שיש לנו. איך יודעים? יש חלליות שמצלמות הכל. מצפה רמון. יש שם ייצור טילים גרעיניים. יש לנו טילים, זה נקרא יריחו. יריחו 2, יריחו 3, 300 קילומטר, טילים עם ראש גרעיני, 2,000 קילומטר. מה אתם עושים שם? שם ישיבה תיכונית. לא, לא. ישיבה גבוהה כבר, כי זה יריחו 3. אז חימשנו במלחמת יום הכיפורים נשק גרעיני. אבל אי אפשר לעשות את זה בסוד. יש חלליות ביון. כל העולם ידע. גם הרוסים ידעו. וקרבו לחופים שלנו ספינות רוסיות עם טילים גרעיניים. מאוד לא נעים. האמריקאים אמרו להם, take off. סטופ. אז אתה לא יכול לבד. המלחמה נגד הטרור זה דבר מסובך בכל העולם. היו באלג'יר מיליון צרפתים. והערבים רצו לזרוק אותם. הקימו את החזית לאומית עממית. לזרוק כל הצרפתים. עשו טרור פה, טרור שם. צרפתים אנשים מסודרים. כל ערבי שעשה אפצ'י, תפסו אותו. חיברו לו שני קליפסים של אלקטרודות. הפעילו מחולל זרם ידני.
הוא דיבר, דיבר, אם לא יותר חזק, יותר חזק, דיבר. יודע פתאום את הכל. תפסו ראש המרד בן בלה, הובל לעיר הבירה פריס. אבל, התחילו הפגנות סטודנטים בפריס. מה זה לחבר אלקטרודות באזורים רגישים, זה אסור על פי החוק, זה אסור, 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 הפגנות בלגן. הממשלה אסרה. הממשלה אסרה. אז הצבא הצרפתי, יש לו ידיים כבולות. אתם רוצים שנילחם נגד הטרור ואתם לא נותנים לנו איך. אין להם רעיון גאוני. כמה גנרלים. במלחמה אין כפפות. אבל אנחנו לא יכולים לפתוח במלחמה. נגרור את הערבים לפתוח במלחמה, נשים להם פה פצצות, שם פצצות, כל מיני דברים, יפתחו במלחמה. רעיון גאוני. אבל הערבים הבינו מיד את הפטנט, ספגו. בסוף, הם אמרו, אתם עולים לנו על הצבים. אתם רוצים שנגן על מיליון צרפתים, ואתם לא נותנים לנו כלים. אנחנו נעשה איך שאנחנו חושבים. אבל תבלבלו לנו במוח. אז הגנרל דה גול הופיע בטלוויזיה עם בגדי א' א' א', ואמר, אתם עצורים. והגנרלים הובלו. עצורים בצרפת. חוץ מאחד שהמשיך להילחם. בעד צרפת נגד הגנרל סלן, אבל לא עצה מזה כלום. בסוף, מיליון צרפתים עזבו את אלג'יר, כולל יהודים, כולל כמובן בני עקיבא. וקיבלנו הרבה מדריכים טובים שבאו משם. אני קיבלתי את כל הנייר שכתוב למעלה בני עקיבא אלג'יר, שהיה מיותר. אני צריך נייר טיוטה, אז היה לי נייר טיוטה. וכן הלאה. זה לא פשוט. אמר פעם גנרל אחד שלנו, יהודה ושומרון, לא נוכל להישאר, כמו שהצרפתים לא נשארו באלג'יר. אמר לו גנרל אחר, אתה מדמה את הקשר שלנו, יהודה ושומרון, לקשר הערבים, לקשר עם צרפתים ואלג'יר? הוא אמר, כן, אז אין לי מה לדבר איתך. אלג'יר, זה שייך לאלג'יר, לא לצרפתים. יהודה ושומרון זה שייך. הקיצור, מלחמה בטרור זה לא דבר פשוט. אתה רואה שיש פשלה, או לא פשלה, אי אפשר לסגור את הכל. אבל אתה לא רואה שיש הצלחות. אתה רואה אחד שנהרג על ידי טרוריסט, ואתה לא רואה 10,000 או 100,000, לא יודע כמה, שכוחות הביטחון הצילו. מה שיספרו, הם לא יכולים לספר, זה חסוי וכן הלאה וכן הלאה. אחרי עשרות שנים מגלים כל זה. אתה לא רואה. אדם נוסע על הכביש, אין אף חייל. איך אתה יודע שאין אף חייל? אתה חושב שהוא עומד באמצע הכביש והוא משתזף? הוא חבוי. הערבים מעצבנים אותנו, ירינו להם בדודים של הקולטים. אידיוט, בדוד של הקולט היה חייל שלנו חבוי. נס שלא פגעת בו. אתה מוכן לא ליזום דברים? לכן, ודאי עובדים קשה, עובדים בלילה, עובדים יומם בליל. עובדים טוב, אפשר יותר טוב, תמיד אפשר יותר טוב. לא מוצא חן בעיניך איך עובדים. חולו. אותו דבר, אני לא יודע אם זה נכון שהשוטרים דרסו את הנער או לא. אני לא יודע. או שכן או שלא. אבל צריך לחכות. לדעת. עובדות. אתה לא יכול לחתוך דינו של אדם מראש.
וצריך לדעת. גם השוטרים הם לא מלאכי השרת. אבל פי שפעם כתבתי מאמר, המלאך הכחול. בסדר. רובם מלאכים. אבל מיעוטם לא. הם גם עושים דברים טעויות וגם דברים רעים. זה קורה בכל מקום. גם לפעמים רבנים עושים דברים רעים. לא בישיבה הזאת, ישיבה אחרת. וגם תלמידי ישיבה הזאת, לא ישיבה הזאת. מה נעשה? זה לא אטום 100%. צריך להבין, שוטר, הוא עובד קשה. לא יודע, 10 שעות ביום. הרבה פעמים הוא לא עם אשתו, לא עם הילדים, לא בשבת, לא בימים טוב. וכל היום משדרים לו עוינות. אז המתח עולה, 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 עולה. בסוף לפעמים הוא מתעצבן שלא בצדק. אז זה מותר? לא, זה לא מותר. רק צריך להבין מה קורה. יתר על כן. כמעט כל השוטרים, הם לא שמנת החברה הישראלית. למה? כי השמנת לא הולכת לשם. בארצות הברית, המשטרה של ניו יורק, NYPD, ניו יורק, פוליס דיפרטמנט, או שהתנדבת לצבא, או שלמדת שנה באוניברסיטה. בבקשה, תיקח פה שוטרים רק מי שהתנדב, לא יודע, לצבא, קורסינים או משהו, או שנה באוניברסיטה, אין בעיה. יהיו אולי בכל המדינה 4 שוטרים, נו באמת. אז מה אתה רוצה? לא מוצא חן בעיניך. כי עכשיו אתה שוטר, כמה פעמים יזמנו. חייל יקר, אתה גומר צבא, בבקשה, לך שנה אחת לצבא, לך, למשטרה. כמובן, צבא יש יוקרה. משטרה, נודניק, נודניק מקצועי. הוא לא נותן לנסוע באור אדום. הוא לא נותן לנסוע מהר, הוא לא נותן לעקוב פזה. הוא לא נותן לחנות, הוא לא נותן לחיות את הבן אדם הזה. זה סדיסט, זה לא יודע מה. אין לו מה לעשות בחיים לבלבל לנו במוח. ותנתנתה ונותן רפורט. זן ארור, צריך להרוג אותם כל אלה. מפרים לחיות. נכון, מה נעשה? אבל זה לא כך. וגם אם אחד עשה דבר רע, אז בבקשה, לא לעשות הכללות, כמו שעשו לנו אנטישמים. יהודי אחד גנב, כולם גנבים. יהודי אחד יודע תוספות, כולם יודעים תוספות. זה כדאי, זה כדאי, כולם יודעים. טוב, זה על הסוגיה הקשה הזאת. מי רצה לשאול משהו? כן. אתה עצור. כן, מה? כך אומר המהר"ל בגור ארי על התורה, למה שמעון ולוי הרגו את כל העיר שכם? מה הם עשו? מה הם אשמים? מה? הרמב"ם מדבר על זה, הרמב"ן מדבר על זה, אומר המהר"ל, זה מלחמה. מלחמה זה מלחמה נגד כולם. אבל המצב פה בארץ עם הערבים הוא לא מצב של מלחמה. אם אתה במלחמה, תחליט. או תזרוק אותם, או תיסוג, ואל תעסיק אותם בחנות, ואל תגבה מהם מיסים, ואל ואל. זאת אומרת, המצב לא מוגדר כמלחמה, אלא המצב מוגדר כאוכלוסייה בלי מיעוטים. ככה זה מוגדר, וככה באמת המציאות. כמו שאמרנו, כי כמה יש כבר טרור, אחד מ100,000, מיליון, לא יודע. זה לא מוגדר כמלחמה. מלחמה, נכון, עושים מה שרוצים. זה היה הרעיון של הגנרל סלנט וכולו, ליזום מלחמה.
אבל לגבי המלחמה בטרור, אמרנו, יש אמנות בינלאומיות. וכל יחידות המלחמה נגד הטרור מקטרות נגד זה. אומרים, אתם לא נותנים לנו לעבוד. נכון. אבל גם אי אפשר לעבוד הפוך ויתחיל לעשות עבלה. יש חייל אמריקאי אנגלי, שאחר תשמעו. באפגניסטן, הטרוריסטים, הרגו לו חבר, לא חבר, עוד חבר. בסוף היה אחד פצוע, אסור להרוג פצוע. אמר, אני הורג אותך, אני עובר על אמנת ג'נבה. רוקן את המחסנים. נשפט לבית סוהר. עשו באנגליה הפגנות. הפגנות שבאו בראשם גנרלים והכל. זה לא עזר. אסור להרוג פצוע. נקודה. למה? זה לא הנושא שלנו, למה? אז כמובן, היחידות של לוחמה נגד הטרור בעולם מתודרכות היטב. אל תפצע. תהרוג. ואם הוא פצוע, או סתם, כאילו תשכח אותו והוא בורח, מותר לך לראות לו. וכן הלאה. אם הוא מרים ידיים, תראה בו. למה? חשבתי שהוא מרים רימון. זאת אומרת, מתודרכים היטב. איך לעקוף את הבעיות האלה. אנחנו מבינים, מצד שני אפשר סתם להרוג אנשים. פעם היה פיגוע בירושלים. הרגו יהודי, התעצבנו, ראו את הערבי הראשון, תפסו אותו, עשו לו לינץ'. בנס ניצל. לא יודע איך. הוא לא היה ערבי, הוא היה יהודי שעלה מתימן לפני שבוע ולא ידע מילה בעברית. רק בערבית, לא יודע מה. אז הוא עם פרצות ערבי, מדבר ערבי, וזה ערבי, רצו להרוג אותו. בנס הוא ניצל. יש אנשים זורקים אבנים על ערבים, זה לא ערבים, זה מוסתערבים. זה אנשים שלנו, שהם כמו ערבים, מוסרים את הנפש. הקיצור, זה לא מוגדר היום כמלחמה. אתה יכול להגדיר את זה כמלחמה, אבל אז אתה מסתבך עם כל מדינות העולם. מלחמת הגנה, אוקיי, אבל ליזום מלחמה זה לא יפה. לא מסכימים. אז אתה על הפנים. אבל בשביל מן הדין ודאי. היה צריך מחר לעשות מלחמת שחרור, לשחרר כל מה ששייך לנו. בנגב ובצפון ובדרום, וגם בים. לכבוש את הים. מה יש בים? קפריסין. קפריסין זה ארץ ישראל? מחלוקת תנאים. האם הגבולות של ארץ ישראל זה ככה באלכסון, או שזה שני קווים? אם זה שני קווים, זה כולל גם את האי ג'רבה זה כולל. אז מי שעלה מג'רבה, עלה מארץ ישראל. אבל נפסק שלא, נפגש כרסה. אבל עתיד לבוא, יש אומרים, חתם סופר, יהיה ככה. אז זה יהיה קפריסין, ארץ ישראל. זה. יאללה, נלך לטייל בקפריסין. זה לא קפריסין, זה ארץ ישראל. טוב, יש זמן. אז נקים ישיבה, סניף של הישיבה. בקפריסין. טוב, עד כאן. Yeah.